לישראל הגיעו שניים מילדי המצילים, ולדיה וגניו, ושניים מילדיו של פיוטר, קאז'ה וולדק. Tej pamiątki, która przez 60 lat była przechowywana, ten kolczyk, którą dostała moja siostra Stefa od twojej babci, którą ty dałaś 60 lat temu. Isabelle chocolat, Nicoline. Mi viva. E mi va di te scorrere. La mai mi dio le cose da? Che? La ma. Chi è vecile e safta ve ma ve safta ma auto ma cave a pesman. החליטה הוועדה לציון חסידי אומות עולם להעניק למצילים יאן ואפולוניה קומרניצקי ובנם פיוטר קומרניצקי את התואר של חסיד אומות העולם. אני אסתר צ'נטר, ביתם של לאה ומרדכי שם, שניצחו בשואה, עומדת כאן במקום מלא בקודש זה, נרגשת עד עמקי נשמתי. ברצוני לעלות כאן את שמות הורי חן, אפולוניה ויאן קומרניצקי ובנם פיוטר אחיכם, אנשים טובים ואמיצים אלה, אשר סיכנו חייהם וחיי ילדיהם כדי להציל ילדה יהודיה קטנה. בזכותם נשארתי בחיים. בניתי והקמתי משפחה בישראל. ברצוני להודות מכאן לכם ולמשפחה שלכם בשמי ובשם שלושת ילדיי ומשפחותיהם. דרוגה בטורקי, יק משמעי נכון. טוב, בית כנסת. טוב, יש את ה... פלס. נניה, טוב, יש את בית כברות. Gdzie ludzi jak umarł? Cmentarz. Cmentarz. Gdzie są krzyże łupi?
היי אסתי, המון מזל טוב, לא להאמין שאת כבר בת 80. אני מאחלת לך עד 120, כ-20, וכמו שזה נראה, את בדרך הנכונה להגיע לשם. מאחלת לך הרבה בריאות, והרבה אושר, והרבה הנאה מהחיים, והרבה טיולים כמו שאת אוהבת. ובעצם כל מה שאת מאחלת לעצמך. זהו, הרבה מזל טוב ממני. מזל טוב סבתא, עד 120 שנה, אורות ומדגריות, ליה ומשי. אני בשביל של סבתא, ומיה. סבתא יקר, בריאות אושר, שיהיה לך למולדת הכי טובה בעולם, אוהבת את החיבוקים, אושר כושר, בריאות. היי סבתא אסתי. כבר אמרו אז חכמים, שלא כבוד עם השנים. אלא הנפש, החותרת והרוגשת בגוף, והחיוך עמוקה שיש בפרצוף. בשעה טובה, לגיל 80 הגעת, עם בריאות טובה והרבה נחת. לכן אנו נאחל לך מספר יחולים. קודם כל בריאות, עושר יושר וכושר, הרבה מזל. נחת שווה ורוגע ממנו הנכדים ומכל הסובבים אותך. אנו אוהבים אותך ומאחלים לך עוד הרבה שנים, של עושר, שמחה ונחת. ממנו, עמרי ובן. לסבתא הנהדרת שלי, אני מאחל לך עוד שנים רבות של עשייה ופעילות בכל התחומים, שנמשיך לשמור על הקשר שלנו, לדבר, להיפגש וליהנות. אוהב ומעריץ, גל. Esterka, w dniu Twoich urodzin chciałbym Cię życzyć w imieniu moim i moich synów i mojej przyszłej synowej najserdeczniejsze życzenia, zdrowia i szczęścia. Żebyś długo nam żyła, żebyś była zawsze szczęśliwa, żebyś miała pociechę z synów, synowych, z wnucząt i z prawnucząt. I żebyś jak najwięcej dożyła prawnucząt. To Ci życzę z całego serca, kochana Esterko. Esterko, wszystkiego najlepszego. Dużo, dużo zdrowia, szczęścia i długich, szczęśliwych lat życia. Na zdrowie. Teraz wszyscy razem. Happy birthday! Na zdrowie, Esterko! Bye!
אבל אני רוצה לומר לכם דבר שהוא חשוב לי. אתם עוזרים לי מאוד, ואני חיה ומתקדמת ופועלת אך ורק בזכותכם. ובאמת אני מודה לאלוהים על משפחה כזאת ועל חברים יקרים כאלה שמאוד מאוד יקרים לי. אז תודה וברכה. אני אפגש בעוד 10 שנים.